שלום, ערב טוב. יצאתי עכשיו מרצועת עזה, פגשתי את הלוחמים בצפון הרצועה. התרשמתי מקרוב מהאופן בו הכוחות נלחמים, פועלים ומשיגים את היעדים שהגדרנו להם. צה"ל קרוב להשלמת פירוק גדודי חמאס בצפון הרצועה. חיסלנו מחבלים ומפקדים רבים, חלקם נכנעו בפני כוחותינו ולקחנו מאות בשבי. השמדנו תשתיות תת-קרקעיות ואמצעי לחימה רבים. בשטח הבנוי והצפוף הזה, בו מחבלים לבושים כאזרחים, לא ניתן לומר כי הרגנו את כולם. כפי הנראה, עוד נפגוש לוחמים באזור הזה. אנחנו נמשיך לפגוע בהם ולרדוף אותם במגוון דרכים. כעת אנחנו מרכזים מאמץ בדרום הרצועה, חאן יונס, מחנות המרכז והלאה, ונמשיך גם לשמר וגם להעמיק את ההישג בצפון הרצועה. אנחנו לא נאפשר חזרה למציאות שלפני השבעה באוקטובר, ולא נאפשר שאירוע כזה יחזור על עצמו. חיל האוויר ממשיך לתקוף ללא הפסקה. בניין נופל כשהוא מטרת אויב. בניין נופל כשנשקפת ממנו סכנה לכוחותינו. צה"ל ממוקד ומדויק בפעולותיו. בכל מקום אותו כוחותינו תוקפים, הם מלווים על ידי אש כבדה מהאוויר, מהים ומהיבשה. בכל פעולה בה הכוחות שלנו דורשים סיוע באש, הם מקבלים את המעטפת הנדרשת במיטבה. פעולתם של הכוחות הקרקעיים מביאה ערך מוסף ייחודי, השמדה של תשתיות שלא ניתן לבצע מהאוויר. הפעולה הזו מביאה גם לחיכוך עם מחבלים רבים ולחיסולם. אנחנו עושים שימוש מקצועי, מושכל ומחושב במשאבים שעומדים לרשותנו וערוכים להמשך הלחימה בכל הגזרות. למלחמה הזו מטרות הכרחיות ולא פשוטות להשגה. היא מתקיימת בשטח מורכב. לכן המלחמה תימשך עוד חודשים רבים, ואנחנו נפעל בשיטות שונות כך שההישג יישמר לאורך זמן. אין פתרונות קסם, אין קיצורי דרך בפירוק יסודי של ארגון טרור, אלא לחימה עיקשת ונחושה, ואנחנו מאוד מאוד נחושים. נגיע גם להנהגת החמאס, בין אם זה ייקח שבוע ובין אם זה ייקח חודשים. בזכות הרוח, בזכות המקצועיות, אנחנו נגיע. אנחנו לומדים ומשנים את צורת הלחימה כל הזמן, מתאימים לכל אזור בלחימה את שיטת הלחימה, לשטח, לאויב ולכוחות שלנו. הכוחות שלנו מתרעננים בהתאם להערכת המצב, לרבות כוחות המילואים. נדאג לטפל בהם, באנשי המילואים, ולהוקיר את עשייתם, כמו גם את תמיכת משפחותיהם, משפחות שהן שותפות מלאות למאמץ הלחימה הזה. אנחנו מגבירים את הלחץ הצבאי בדרכים שונות, בעוצמה ובתחבולה. הלחץ הזה מאפשר את מימוש מטרות המלחמה, פירוק החמאס והשבת החטופים. המחויבות שלנו להשבת החטופים נותרה בעינה. נעשה הכל להחזיר את החטופות והחטופים הביתה. במלחמה הזו אנחנו נלחמים מלחמה צודקת מעין כמוה, וכמו במלחמה יש לה מחיר כבד וכואב. מטובי בנינו ובנותינו נפלו בקרב על ביטחון המדינה. נבטיח שנפילתם
לא הייתה לשווא. לצד הלחימה בחמאס, כוחות צה"ל ממשיכים לעשות לילות כימים לסיכול ומיגור הטרור ביהודה ושומרון, ועושים זאת בהצלחה רבה. את אותם הלוחמים מוביל מפקד פיקוד המרכז, האלוף יהודה פוקס, בכישרון רב, תוך שהוא ממש מקדיש את חייו לביטחון התושבים. כל רדיפה או הכפשה שלו היא חמורה ויש לגנות אותה באופן ברור ומכל כיוון. הימים הרבים שעברו מאז השבעה באוקטובר מעלים שאלות קשות ורבות. על כולן אנחנו מחויבים לספק ונספק תשובות לאחר תחקיר מעמיק. לא נדלג על אף שאלה ועל אף לקח. נתחקר באופן נוקב ומעמיק בהזדמנות הראשונה שיתאפשר, ונפרסם את הממצאים לציבור בשקיפות הראויה. אבל אני רוצה לומר כמה דברים כמי ששירת רוב שנותיו כמפקד קרבי. שדה הקרב מציב לנו סיטואציות מורכבות, ובפעם הזו מורכבות אף יותר. בסיטואציות האלה אנחנו צריכים לקבל החלטות קשות, כאשר אנחנו האחראים עליהן גם בהצלחות וגם בכישלונות. זו הדרך בה בחרנו, לובשי המדים, לשאת באחריות ולהקדיש את חיינו לביטחון המדינה. מפקדים רבים קיבלו החלטות קשות מאוד בשבעה באוקטובר, ואני מעריך את כולם קודם כל על ההתייצבות מול האתגר הזה בסיכון חיים ובנכונות אינסופית. את החלטות המפקדים, כמו גם את החלטותיי שלי, נתחקר ונלמד ביסודיות כשהמצב המבצעי יאפשר זאת. כל אחד מהמפקדים האלה מסכן כעת את חייו בלחימה. לא ראוי להשתלח בהם ולשפוט אותם כאשר התותחים עוד יורים והם מובילים כוחות בתוך הרצועה בלחימה. אנחנו נמשיך להילחם ונמשיך ללמוד. תודה רבה.